בלי סופר. אל תתקנו אותי בחיים. אין לך שירונים עם המילים תגיד לי. זה רמקול אישי. עכשיו שומעים. תקבלו קטע נוסף, אני אומר לך. יש לי שני דיסקים שלהם. אין אוכל פה כלום. אבל אתה יודע איך אתה יכול להוריד את הכל מהאינטרנט? הנה הוועדה המארגנת פה. איך כל זה ב100 שקל? נשלח לך. הם סבסדו. סבסדו. זה התקציב הוועדה המקומית. קובי, אני רוצה להגיד כמה מילים. רגע. לא, זה כמו חבר כנסת, נו, איך קוראים לו? זה כמו הנאום עם נתניהו. רגע, אני שומע. אני רוצה להגיד שאתה היית הראשון שעלה על המחדל הגדול. רגע, אנחנו לא שומעים אותך. מסי. היית הראשון שעלה על המחדל הגדול ופעל מול כל העולם. נתחיל מההתחלה. ללא לאות. נתחיל מההתחלה. לא, אתה פה אדל. לא. מה הנושא? מה הנושא? רגע, הכל משודר, הכל מוקלט. איך קוראים לך אתה? ירון, לא שמעתי עוד פעם, ירון. חבר'ה, ירון רוצה להגיד משהו. רגע חבר'ה, ירון רוצה להגיד משהו, נו. קובי, תלמד. תתייחסו ברצינות. מה, ירון? לא, זה בסדר. לא, התחלת משהו. בא בן אדם להגיד משהו. אוקיי, רציתי להגיד שאתה היית הראשון שעלה על המחדל הרציני ופעל מול כל העולם. איך זה הלך אחרי זה? והקים, את מערך הכבאות החדש. זה האחרון. ופועל יום ולילה. רק יחדי סגולה מקבלים עכשיו עוד יין. אתה מסי. מרדונה. יאללה! קובי היושב ראש קיבל את חבר'ה, זה נדמה לי או שהתחמם? תגיד כמה מילים, נו באמת. התחמם, לא? כמה מילים. קודם כל אני רוצה להגיד שכל הכבוד לי. אני אחלה יושב ראש. צריך לעלות לי את המשכורת. קובי, תגיד לי. אני חייב אוטו. לא חם? כבר התחמם, לא? התחמם, לא? קובי, מה עוד? התחמם. קובי. לא קר לי יותר. רבאק. קובי. חיים. לפני כמה, שנה וחצי, זה היו 3 אנשים, 2, בטנדר. לא עכשיו, כספי, לא עכשיו, כספי. קובי, יחפים. בחרמון התחלנו, יחפים. תני נעליים. תני נעליים. תאמינו לי, כל הזה זה היה תמר אחד, כל הארוחה. לא היו סטייקים, לא היו דגים. אתה באמצע. בתקציב היינו מקבלים כסף. לא שילמנו. שנייה. קובי ישן הוא קובי, אוצר אתה מוכן לחזור על הכל? הכל השתנה שבועז ודני ניהלו. כולה הקטע שני, רבאק. ישנו מחיר בכף תפוס, אבל ארוחה ב-500 שקל. בדורס קצבים. רגע, מה עם הצהריים? לא היה. צהריים רק 400 שקל. עד היום אני נשאר לי תשלום אחרון. אף אחד לא נגע בחמה, רבאק. רגע, הכל מוקלט, אח שלי. זה לא מהלב. בוא'נה, כבר קטע 13. אני זוכר את זה כמו שהיה כמו הבן שלי, קטן. רעיון קטן. שצבח. וואי. רגע, אני אוריד את זה. שלא יזדהו! אני הולך לרשימת תפוצה של אלוני אבא, קובי. מה אלוני אבא? זה עוד שנייה ביוטיוב, מה אלוני אבא? בקיצור, רעיון שהתחיל מכמה? 6-7 אנשים, הגענו כבר ל-19 ואנחנו הולכים להנפיק. מנפיקים את הרעיון. חולצות, טרנינגים, כבריות, צעיפים, הכל יהיה פה. קובי, אין שקע שמסתנן שביל, משהו. אני חושב שבועז הפסיק לעשות לנו כסף כל קטע שם. כל הכבוד לי. באמת. לחיים, אחי.
אם לא הייתי, היה צריך להמציא אותו. לחיים, בדיוק. רק עם האצבע למעלה? כולם אבל, כולם עכשיו. עם האצבע אבל. כולם עם האצבע למעלה. קדימה, אני נו. צריך להיזכר איך זה היה. שנשאר מעל הים, הזין יעמוד לעולם. יאסו! דני, פיני עימד איתך, 600 שקל קטע. תגיד לי, הקטע הבא צריך לשלם לנו בגללך. צמחוני יהיה הקטע הבא. מה עם המוזיקה אבל, תגיד לי? אבי, מה? תשים לנו שם פליי. זה הולך זה הולך. אבי, נלחץ על פליי, תעשה לי טובה. סגור הנושא. שבוע הבא במסיבה. שבח אסגור ליבו. סגור הנושא. קיצור, סגרתי לכם את כל המסיבת 2/3? סגרת את המצגת. חבר'ה, חוזרים לאדל, אני מבקש שקט.